נפגש איתי ולא אומר לי שום דבר על הרומן שלא נגמר מאחורי גבי. אז יואב לא היה בי מאוהב, ורק אני חשבתי שהוא אוהב אותי. יואב, הוא לא היה בי מאוהב, כי הוא רק שיקר ושיקר, ככה לא עושים כשאוהבים. הוא לא היה בי מאוהב, ורק אני חשבתי שהוא אוהב אותי. יואב, הוא לא היה בי מאוהב, כי הוא רק שיקר. ילד, 17 וחצי, יוצר ברמה גבוהה, יודע לכתוב, יודע להלחין. זה מגניב אותך. וככה לא עושים.